יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו לאבותינו, שתשלח את משיח צדקנו, ויבוא ויגאל את עם ישראל ואותנו, גאולה של רחמים, ויתבטלו בזכות רחמך כל הגזרות הרעות וכל המגפות, ותשכון בתוך עירך ירושלים, ותוריד לנו את ביתך, בית המקדש, משמי קודשך, ונקריב לפניך את כל הקורבנות, וקיים לנו את הבטחתך להקים את מתינו מהעפר, ויזכו עם ישראל לחיי נצח, שכתוב הוא בילע המוות לנצח. אמן, כן יהי רצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך, אדוני צורי וגואלי.